שלום, ברצוני להציג את גילי רון בפרויקט 555. גילי, אימא לשלושה, נולדה ברעננה, מעל 30 שנה היא בתחום ההייטק, בכל מיני תפקידים. קרוב היא שותפה בקרן אמריקאית לגיוסון. גילי, במשך שנים היא מתקשרת, היא מלמדת יוגה ושיטות נשימה, וזה בעל 20 שנה האחרונות שהיא עושה את זה. גילי אוהבת את הים, וכל רגע פנוי שיש לה, היא על חוף הים, להתחבר עם הלא נודע. גילי חשה היום את סף שמונה להתעוררות, וגילי רוצה לדבר על זה, והבמה שלך, גילי. תודה, יוסף, על ההקדמה. אני רק אגיד שאני גם uh, uh, חוקרת במשך מעל ל-20 שנה את כל עולם התת-מודע. <דור> ותכנותי התתמודה והמוח והתודעה וההתפתחות. אני למדתי אצל עשרות מורים גם בחו"ל וגם בארץ. אני יודעת שזה חשוב לאנשים כשהם שומעים דברים, לדעת שהם גם מגובים באיזשהם לימודים, למרות שאני חושבת שהדבר הכי חשוב זה בסוף חיבור לידיעה הפנימית. יש כאלה שמגיעים לזה ישר, יש כאלה שעוברים דרך לגיטימציות של אחרים. אז זה רק השלמה רגע לפתיחה. ובעצם קראנו לשרשרת הזאת צו שמונה להתעוררות ואני רוצה להתעכב על זה רגע ואני דווקא רוצה להתעכב על השמונה לפני הצו כי צו שמונה כולנו מכירים אבל אני לא יודעת אם אנחנו מודעים למה בחרנו את השמונה שמונה משמעותו תנועה אינסופית תנועה אינסופית חייבת להיות תנועה מתחדשת לא תנועה שחוזרת על עצמי ולמה זה כל כך חשוב? כי בלי תנועה אין התפתחות ובלי התפתחות אין קיום אין קיום. לא שלנו כאינדיבידואלים, לא של כדור הארץ ולא של היקום כולו. זאת אומרת תנועה זה הדבר הכי חשוב להתפתחות ולה, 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 ולהמשכיות שלנו. כי באנו לפה בסוף לחוות חוויה, וחוויה אנחנו יכולים לחוות תוך כדי תנועה, תנועת התפתחות. ולמה צו שמונה את זה אנחנו כולנו מכירים. צו שמונה זה משהו שחייבים לעשות ועכשיו. ואני חייבת להגיד אמרת גם בפתיחה והוספתי שאני מעל עשרים שנה חוקרת את הנושאים האלה, מתקשרת, לומדת, עם הרבה מאוד תובנות, לא היה לי אף פעם שום רצון לצאת החוצה ולדבר על זה, מי שבא לשמוע יופי, מי שלא, יש לו את הדרך שלו, אני חושבת שלכל אחד צריך למצוא את הדרך שלו ולא צריך להאיץ באף אחד, אבל הזמנים האלה אין לי דרך להעביר כמה הם קריטים, אני אנסה להסביר גם קצת פיזיקלית או מתמטית למה, אבל הם קריטים להתעוררות. זאת אומרת, אם לא יש לנו עכשיו הזדמנות שאני חושבת שהיא בין הנדירות שהיו לנו כאנושות, לעשות שינוי אמיתי. אני לא רוצה להגיד מה יהיה אם לא נעשה את השינוי, אני לא אוהבת, אבל, אבל זה זמן קריטי לכולנו להתעורר, ולכן צו שמונה. ומה שאני רוצה לדבר בפודקאסט הזה זה בעצם להבין את היסודות, את המהות של התנועה, התנועה החיצונית ויותר מזה התנועה הפנימית שלנו. וכשאני אומרת תנועה זה לאו דווקא תנועה פיזית וגם זה תנועה רגשית מחשבתית שהיא בעצם יוצרת את המציאות שלנו. ואם לא נבין אותה ואם לא נדע להיות האונרים שלה, הבעלים שלה אנחנו לא נוכל להתעורר, ואני חושבת שזה איזשהו בסיס שכולנו יכולים להתחבר אליו, ואני גם אנסה אפילו לתת תרגיל תוך כדי, כדי שנבין את זה גם לא רק בראש, אלא בגוף. הגוף שלנו מכיל את כל התמונה שלנו, וההתחברות אליו נותנת לנו חוכמה אדירה, והיא שייכת ונמצאת אצל כל אחד. אז בפודקאסט הזה אנחנו נדבר בעצם על איך עוברים מתנועה אוטומטית לתנועה מודעת, מתנועה של תיקון לתנועה של קבלה. מתנועה של תגובה לחוץ, לתנועה פנימית שנובעת מתוכנו כי כל אחד מאיתנו הוא מעיין ייחודי וחיבור לנביאה הפנימית שלנו זה חיבור לכוחות הבריאה שלנו והם אין סופיים ובלתי ניתנים לעצירה. אז זה, והדבר האחרון שאני אגיד, שלמרות שמהות התנועה היא בעצם שינוי, האתגר הכי גדול שלנו זה, זה שאנחנו באופן אינסטינקטיבי ואוטומטי תמיד מתנגדים לשינוי וזה איזשהו קונפליקט שאנחנו צריכים להבין אותו ולחיות איתו ולהתגבר עליו כי שינוי זה תנועה וזה הדבר הכי יציב שיש אז, אז על זה בעצם אני ארחיב בפודקאסט שאני אמשיך? אני לא רוצה להפריע לך, אני ארשום לך ככה. הכל בסדר, הכל בסדר. אז בואו נדבר רגע על היסודות, בסדר? כי אמרנו שאנחנו נתחיל מלהבין את המהות של התנועה. ומה זה היסודות? בעצם לכל קיום, קיום כלשהו, גם שלנו בכדור הארץ, גם במקומות אחרים, גם שלנו כבני אנוש, יש איזושהי חוקיות מסוימת. מה זה חוקיות מסוימת? זה מתמטיקה מסוימת, נוסחה. מסוימת בסדר? כל דרך אגב קיום חדש מתחיל מתנועה אקראית אבל התנועה הזאת מתגבשת לכדי תנועה יציבה שיש לה, מה זה יציבה? יש לה נוסחאות או חוקיות ידיעה ידועה מתמטיקה ידועה הראשונים להבין את מהות החוקיות הזו ולעיתים ליצור אותה הם גם אלה שישלטו במנגנונים של הנוסחה הזאת למה למה ישלטו? כי בעצם כל נוסחה או כל דבר ביקום